יאגו דורה, דגם יאגו סקיני גאוט של קארבר באורך 30.75, רוחב של 9.75, עם מרחק בסיס גלגלים של 16.75. הקארבר הוצע במיוחד לגולש המקצוען יאגו דורה, אלוף האיירינג. לדגם הזה יש מבנה של דאבל קיק לעמידה יציבה ויכולת אימון גבוהה, שמתאימה לרכיבה על כביש שטוח וגם בנקינג. המודל הזה מגיע עם אחד משני הצירים של קארבר. ציר ה-C7, לרכיבה כלילה וזרימתית, הניתנת להתאמה לפי רמת הרוכב. בציר CX, קל משקל, מתאים לרכיבה בסקייט פארקים, לרכיבות חזקות ורכיבות קרוזינג, רייל טו רייל. הסקיני גאוט מגיע עם גלגלי 69 מילימטר, קונקייב, מאג בצפיפות של 78A, עם מיסבי קארבר מקוריים, אייבק 7 בעלי ספייסרים מובנים. לגלגלים האלה יש אחיזה מטורפת, ככה שתוכלו להישען עמוק על הרייל בביטחון מלא בקארבר שלכם. מרחק בסיס גלגלים זה המרחק בין הצירים, הוא קובע כמה קל יהיה לפמפם לעומת אופן שמירת המהירות. כשמרחק בסיס הגלגלים ארוך, יידרש יותר מקום לפימפום והקארבר ישמור על מהירות לאורך זמן והפניות יהיו רחבות יותר. כשמרחק בסיס הגלגלים קצר, תוכלו לפמפם בקלות במקומות צרים יותר, תהיה לכם שליטה ותוכלו לבצע פניות חדות עם רדיוס פנייה קטן. עם מרחק בסיס גלגלים של 16.75, הסקיני גאוט יהיה אידיאלי לאימוני גלישה ואימון על טריקים כמו ארים, סנאפ, לייבק וקארבינג. לצפות בעוד סרטונים, כנסו לcooking.com או לחצו על כפתור ה-subscribe לעדכונים על סרטונים חדשים שיש.